מה קורה חברים? פה ישי ביוצ'רט. היום אנחנו משחקים נחשת הדמות גרסת הבריינוד. כמו שאתם רואים, זה הבריינוד שלי. ותירשו, אני משחק פה עם חבר בשם אריאל. תירשמו לערוץ, קוראים להם צופים בגיימינג. ויאללה, בואו נתחיל. הוא סוג של פרי. אם הבריינוד שלי הוא סוג של פרי, הוא לא. אוקיי, אז אני אוריד את כל מה שלא שנייה. מה, איפה הסקין שלי? אוקיי. אריה, אתה רואה את הסקין שלי? לא, אני רואה את הסקין שלך, אבל אני לא רואה את שלי גם. מה זה, למה אתה יודע שתחזור למקום שלך. אני בלתי נראה. יאללה, כן, גם לי. יאללה, את זה נוריד. יש לנו מלא מה להוריד. ואני חושב, לא, שנייה. יאללה, זהו, סיימתי, הורדתי הכל. אם הבריינוד שלך הוא... אם לבריינוד שלך יש בוא נראה, אם יש לו שחור. שחור? כן. כן, יש לו שחור. קלות עללה זה אפור. תוריד את כל מה שאין שחור. רגע, בומברדילו קרוקודילו נחשב? שנייה, אני אבדוק. טוב, אני הורדתי אותו. יש לו שחור, יש לו שחור. שמע, לכולם יש שחור, כאילו העיניים שלהם. קפוצ'ינו אססיניו יש לו, לבקה גם יש לו. יש להם קשר לעיניים. לא, אני יודע, סתם בצחוק. זה צבע גוף שחור. הצבע גוף נחשב? כן, גם. צבע גוף הזה הוא הלך. וזהו, יאללה, שחק. יאללה. האם הבריינוד שלך הוא סוג של יש לו שרירים? הוא די שרירי. לא. הוא לא? לא. בוא נוציא משהו. אני מנחש שהוא יושב במפה אני מנחש שהוא יושב בספה כל היום ורואה טלוויזיה עם חטיפים. זה כבר עם איזה... אני בוחר. כן. האם הבריינוד שלך הוא יכול לא וואו, אני אשאל, האם לבריינוד שלך יש בוא נראה מה שלרוב יש כזה כתום כזה, איך אני אסביר את זה, יש להם כתום באיפשהו? כן, יש לו כתום. יש כתום. בובריטו, בונדיטו. אני לא יודע אם יש לו כתום. אוי, בובריטו. שנייה. אני חושב שאין לו כתום. לא, אין לו כתום. ג'ירפה קלסטר. לא. כן, לא. יאללה. אתה יודע מה? אני הולך על ניחוש, אריאל. אני הולך על ניחוש. יאללה. רגע. מה זה? התור שלך, נראה לי. אריאל, אתה יודע מה לשחק, אחרי התור שלי. האם הבריינוד שלך הוא סוג של קוף? הוא סוג של קוף? כן. הוא לא. לא. יאללה, סע. שמע, נראה לי אני מחקתי את הבן אדם הזה, אבל יאללה. תעביר לי את התור, אריאל. תעביר לי את התור, כי אני רוצה לעשות ניחוש. שנייה, אבל איך אני עוזר לעוף? תלחץ פעמיים על איקס. איקס? סבבה.
איפה אני צריך לצטור? נכון איפה שיש שתי אנשים, הופה. איפה שיש שתי אנשים. נצאתי. לא, רגע, לא זה. טעיתי. מה? יש לא צדקת. לא צדקת. אבל הוא צריך זה... מה? הורדתי אותו, אמר... בוא נעשה גרסת האנימה, אריה. יאללה, ביי חברים, זה הסרטון שלנו, יאללה, ביי. לא, אריאל, תעשה גרסת האנימה, אני עושה שתי משחקים. אז תעשה, אני בינתיים... אני שנייה עושה את זה. יאללה חברים, גרסת האנימה. וואו, יאללה, אני מתחיל. האם, נכון יש את המאחורה של הדמות שלך? נכון יש את המאחורה של הדמות שלך? נו? אז האם היא צהובה כזאת? היא לא כתומה עם כדורים, היא צהובה. לא, היא לא. היא לא... אין לך מאהבת... רגע, אוי, זה התור שלך. אוי, טעות שלי. מה? אני לא זה יודע. לא שלי? לא משנה. אוקיי, טוב. יאללה. האם... יאללה, שחק. האם לדמות שלך הוא לובש כובע, מסכה, לא. מה שיהיה לו על הראש? לא, אין לו כלום. לובש? אין לו. וואי, יש... אני די מאוד הרבה שנייה. אותו... אני חושב שזה... What the hell? damn. וואו, זה נראה מטריד, אני אצא מזה. לא, כן, זה לא... יאללה, סע. יאללה, האם לדמות שלך יש סגול על הבגד? לא, אין סגול. טוב, אז לא אין מכל... תוריד את כל מה שאין סגול. אין לו סגול, כל מי שיש לו סגול להוריד. כן, כל מי שיש לו סגול להוריד. בוא נראה מי יש סגול. זה סגול? טוב, זה נראה לי סגול. לא. וואי, יש לי תחושה, אני לא אגיד, יש לי תחושה של מי. יאללה, שחק. אבל לא, אני לא יודע. שחק, אריה. האם הדמות שלך לובשת, יש לה... יש לה שיער צבע, לא עכשיו שחור, לא שחור. כן, יש לך. יש לה? כן. אז... יש לי שאלה שהיא יכולה לעזור לי, אבל אם השאלה תגיד לי לא, אז זה כאילו יהרוס לי. רגע, אבל אני לא יודע אם אופטר זה נחשב כי אין לו שיער. לא, כל מי שכך סטוריד גם. כל מי שאין לו שיער סטוריד. תזכרו, זה הדמות שלי. חכה, לא רצית למטה. אוקיי, הנה... עכשיו, הנה אותו. יאללה, אפשר להמשיך. אריאל, תעביר את התור אליי. מה? תעביר את התור אליי. התור אליך? כן. שנייה, אז אתה מנחש? לא, תעביר את התור אליי, רגע. האם לדמות שלך היא בלי... לא. האם לדמות שלך יש כחול, לא כחול, ירוק? איפה? לא יודע, איפה שהוא. לא יודע אם להגיד
להגיד שזה ירוק. יואו, זה לא ירוק, זה לא ירוק. זה לא ירוק? אין לה. לא, זה ירוק. תעיף את כל הירוק, את מה שיש ירוק. לא, יש ירוק, לא. מה זה ירוק יש לו? יאללה. שחק ארי תורך. לא, פספסתי יופי להפעיל. האם הדמות שלך לובשת במשהו כחול, משהו כחול? כן. כן? כן. לובשת? שמע אחי, זה ניחוש. ארי, אני במקומך הייתי מנחש. כן, אני מנסה להעיד. אז תוצא. מה יש לצא? זה. וואי, נשאר לי 3. יאללה. תעביר אליי. יאללה. אחי, אני עושה שאלה ומנחש כאילו. האם הדמות שלך יש לה שיער? לא. האם לדמות שלך יש... היא כאילו לובש... יש לה משהו על הפנים? לא, אין משהו. אין לה? אין לו, לא. אוקיי, עכשיו זה עניין של ניחוש. ניחוש. וואי, אם אני מנחש אני גאון. לא. לא. מה? אריאל, יש לו ירוק. זה לא ירוק. מה, בטח שכן, תסתכל על החזה שלו. אבל זה לא. זה כן. טוב, וזה הסוף של היום חברים. לא נשכח להירשם לערוץ שלי ושל חבר שלי. תזכרו, צופים בגיימינג, זה השם של הערוץ. ויאללה ביי.